אלישבע ומלאכי ממש אוהבים לטייל. כאילו שניהם אנשי טיולים מטורפים. אלישבע טיילה בניו זילנד, באוסטרליה, וגם מלאכי בכלל, יש לו את כל הטיולי גלישה שלו, הטיפוס על ההימלאיה. לפי מה ששמעתי, מלאכי ואלישבע מתחתנים. אלישבע ומלאכי מאוד מתאימים. אלישבע אוהבת תפילה, דברי תורה, שירי שבת, חציות. מלאכי חובב דף יומי, גם אוהב להתפלל, מתפללים ביחד. נראה לי אלישבע ומלאכי מאוד מתאימים. אלישבע מאוד נהנתה בצבא. מאוד אהבה את התקופה של הצבא, שלה את הצבע של המדים. להסתובב עם מדים סתם ככה ביום יום. ומלאכי, הוא שירת שנתיים יותר מכולם. Well, I know that Malachi loves to travel. He went on this whole surfing adventure. And Shevi, תכלי, she also went away, חוץ לארץ. אלישבע רינה ראתה עולם, תהילה, נסעה, נהנתה, ומלאכי, גלש, טיפס, טייל, הסתובב, ראה בשדות זרים, ובסוף חזר הביתה. ממש ממש מתאימים בעניין הזה, אין דברים כאלה. זהו, נראה לי מאוד יתאימו, שניהם אנשי צבא כאלה. אני אצפה להם עתידות בסולם המצוות. כנראה יש כאן משהו. נשאר בצבא. לא ידעתי שהוא שר כזה הרבה זמן, אני יודע, הוא בפקד יחידה עכשיו והכל, אבל תשמעו, קצת יותר מדי זמן בצבא, אני חושב. לא, זה לא אמיתי מה שקרה פה. זה לא, אתה איתי, זה לא אמיתי מה שקרה. אלישבע ומלאכי עזבו הכל, ילדים, עבודה, היה לו עבודה איכותית, אין דברים כאלה, אז מה הם הלכו לעשות? ללכת, שכרו איזה קרוון, אמרו לעצמם, בוא ניסע ללא יודעת מה, להימלאיה. הם הפכו מגה דוסים, יש להם איזה 18 ילדים, כל ילד לובש שני ציציות, למהדרין. Listen, I get it. Everyone needs vacation, but שבי מלאכי, יש גבול, אוקיי? לא מבינה דברים כאלה. הם מאוד אוהבים טייל כנראה, אבל זה לא אומר שהם צריכים לשכוח את... זה מוגזם. כן, מה? זה מוגזם. תראה, לא פשוט, לא פשוט. אף אחד לא דמיין את זה ככה. זה הלך למקומות הדחוקים ביותר והקיצוניים ביותר. הילדים שלהם משמעת ברזל. נכנס להם לבית, כולם עם קומטות. קצת מוזר, אני חייב להודות. אלישבע מאוד פעילה בבית כנסת, היא מארגנת שם שיעור כל איזה יומיים, והוא לפחות 45 דקות. אני ניסיתי להגיע, נרדמתי 4 פעמים. Listen, you left your kids, you left your jobs, and first of all, we miss you over here. And let's be real, can you really go climb Everest? Shev's like, you're probably gonna fall down a few times, and Malachi, how many times can you really pick you up? אני מדבר עם הבנים שלהם, הם מדברים איתי בראשי תיבות. עושים דברים כאלה בגיל כל כך מאוחר. אני בקושי יכולה לזוז מפה לדלת. כן, הם לקחו את זה קשה, הם נהיו דוסים חבל על הזמן. גם אני לא, גם אי אפשר לדבר על שום דבר אחר חוץ מדברי תורה ופרשות שבוע והרב הזה והרב ההוא ו... מלאכי הפך לרב החשוב של הקהילה, הם בסך הכל גרים במקום מאוד תקוע, אנחנו לא נוסעים לשם, וכשהם באים אלינו, הם מביאים פלסטיק. לנסוע להימלאיה לעשות טרקים? בדיוק. לא מובן. Thank you.
שלום, בהצלחה.